טובים לכולם. אני מקווה שכולם איתנו ואנחנו שמחים. אני שמח להתחיל, אנחנו, את השיעור הקדוש הזה, שעניינו, אנחנו בזאת השם נלמד לאורך החורף, שיהיה בזאת השם מבורך, בגשמי ברכה מרובים, נלמד פרקים נבחרים מספר התניא קדישא. התניא קדישא, ספרו של אדמו"ר הזקן, המכונה ספרם של בינוניים. זה שם הספר, ואנחנו בעזרת השם נעסוק בו, נלמד אותו בעזרת השם וישועתו. אבל היום אני רוצה להתחיל בשיעור פתיחה. טיפה להסביר מה עשה התניא, איזה מהפכה הספר הזה עשה, וללמוד איזה דיבור של אדמו"ר הזקן לפרשת נוח, שידגים לנו את מה ש, את מה שאני רוצה להסביר, כן, את המהפכה שהספר הזה עשה. ובכן, איך הייתם מרגישים, אחי ורעי, אם הייתם שומעים שאיזה אדם חשוב הזכיר את השם שלכם? כן, ראש הממשלה נאם נאום, ובנאום הוא הזכיר את עומרי כהן. פגשתי בחור בשם עומרי כהן, ודיברתי איתו, הייתה לי שיחה טובה איתו. כן? אז אני בטוח שבקבוצות הוואטסאפ ישר ירוצו הציטוטים, ושמע, דיברו עליך, וזה, והוא הזכיר אותך, וכן על זה הדרך. כן? לפעמים זה קורה, כן? וזה מישהו מעביר שיעור ומזכיר דברים שכתבתי באיזה מקום, אז מקבל את זה מכל ה... קבוצות וואטסאפ, הרב הוא הזכיר מה שאמרת, הרב הזה הזכיר מה שדיברת, וכן הוא זה עדיין, בסדר? אנחנו מרגישים שאם אדם חשוב פנה אלינו והתייחס אלינו, אנחנו מרגישים שקרה כאן איזה דבר בעל משמעות, וכן הוא זה עדיין. וזה מובן. אז איך הייתם מרגישים אם זה קורה אחרי המון המון שנים של התעלמות? שאתם כאילו הייתם מתחת לרדאר, מחוץ לפריים, איך שתקראו לזה, שלא דיברו אליכם אף פעם, לא התייחסו אל המצוקות שלכם, אל הקשיים שלכם, לא דיברו אליכם. פתאום מגיע מישהו ומדבר אליכם. אומר לכם, אתם הכתובת שלי, אליך אני מדבר, אתה מעניין אותי. אני אביא גם דוגמאות שמותאמות לעולם שלך, למצוקות שלך, לקשיים שלך. הדבר הזה הוא חידוש בלתי רגיל, הדבר הזה הוא... הוא דבר אדיר, כן? דבר מופלא ביותר. זה פחות או יותר מה שעשתה החסידות באופן כללי, ומה שעשה עוד יותר אדמו"ר הזקן. מה עושה החסידות באופן כללי? עד החסידות, בגדול, כן? בצורה גורפת. רוב הספרים שנכתבים, רוב השיעורים שנאמרים, רוב התכנים שמועברים, מופנים לתלמידי החכמים, למי שיודע ספר, מי שיודע לקרוא, מי שיודע ללמוד. בודדים ספרים פה ושם, כן, אבל קחו לדוגמה, ספרי המהר"ל, ספרי הרמח"ל, חוץ ממסילת ישרים. אלה ספרים שמיועדים לתלמידי חכמים, לאנשים ש... מה עם היהודי הפשוט? מה עם היהודי שנאבק? במאבקי היום-יום, מאבקי הפרנסה, מאבקי היצר הרע, מי נדבר אליו? מה עם היהודי שאומר תהילים? אומר תהילים כל יום, הולך הביתה, הולך לעבודה, חוזר מן העבודה, מפרנס את בני ביתו. מה איתו? מי נדבר אליו? לא כל כך דיברו אליו, שלא לומר שבחלק מן המקרים גם להגו לו. הוא היה נתפס מגושם כזה, ו... לא מספיק אינטליגנטי, לא מספיק רציני, לא יודע ללמוד דף גמרא, לא יודע ללמוד משנה. ככל שהדברי תורה היו מפולפלים יותר, עמוקים יותר, מסובכים יותר, ככה היה להם יותר, עשו יותר רושם וכן על זה הדרך. והנה מגיע הבעל שם טוב, הקדוש. הבעל שם טוב הקדוש, הוא פועל בשני צירים. מצד אחד, אחרי שהוא מתגלה, נקבצים אליו מיטב התלמידי חכמים, מיטב המוחות והלבבות, אנשים ענקי עולם,
אלא התלמידים שלו. אבל מצד שני, הבעל שם טוב בעצמו, הכתובת שמעניינת אותו, הכתובת שמעניינת אותו, היא הכתובת של היהודי הפשוט. היא הכתובת של היהודי הפשוט, התמים, זה שאומר תהילים, והבעל שם טוב הולך ועובר בעיירות, הוא לא נמצא במקום אחד, הוא ממש מזכיר את אברהם אבינו, הבעל שם טוב, מבחינת ההופעת מידת החסד שבו, הוא הולך ועובר בעיירות, ועובר במקומות, עובר במושבים, עובר בזה, ובכל מקום הוא מאיר ומעורר ומחזק ומחבק, ומספר לכל יהודי כמה גדול כוח התפילה שלו, וכמה גדול כוח העבודה שלו, וכמה גדול העובדה שהוא נמנע מלעבור עבירה. ופתאום כל יהודי מקבל איזה, איזה גאוות יחידה מאוד מאוד גדולה. משנייה, אני אשנה את הזווית שאתם תראו אותי יותר טוב. מקווה. כן, נראה לי יותר ככה. כן, ופתאום כל יהודי מקבל איזה, איזה גאוות יחידה מאוד גדולה, ואיזה שמחה מאוד גדולה, ואיזה חשיבות מאוד גדולה, כן? וככה, אבל שם טוב, הוא מייקר אותם, דבר גדול מאוד, דבר גדול מאוד, חידוש גדול מאוד. וככה בעצם מתפתחת תנועת החסידות. אבל בדור השלישי לתנועת החסידות, אדמו"ר הזקן, הוא כבר עושה חידוש נוסף. והוא כותב ספר שלם שמיועד לאדם הזה שמקודם תיאר. מיועד לאדם הזה. והספר הזה, בחלקו, בחלקו הראשון הוא קצת אולי מזכיר ספרים אחרים, אבל בחלק השני הוא מטיל פצצה. והפצצה הגדולה שהוא מטיל, זה מה שהוא בא לומר ליהודי הפשוט, זה שחשב שהוא שבפרשת ניצבים, אתם ניצבים היום לפני השם אלוקיכם, ראשיכם, שבטיכם, זקניכם, שוטריכם, כל איש ישראל, תפכם, נשיכם, גרך אשר בקרב מחניך, חוטב עציך, עד שוי ממך, אז היהודי הזה היה בטוח שהוא שייך לחוטבי עצים ולשואבי מים, ופתאום מגיע אליו אדמו"ר הזקן ואומר לו, תדע לך, חביבי, אתה הכתובת. אתה העיקר. אליך, הקדוש ברוך הוא התכוון, אתה מעורר את העונג והנחת הכי גדולה. רגע, אז מה זה הצדיקים? לא, לא, הצדיק נשלח כדי להאיר לך את הדרך, אבל אתה הסיפור. אתה הכוונה הבינוני. זו הדמות. ולכן ספר התניא בעצם נקרא ספרם של בינוניים. זה הפתיחה הייתה, פתחתי. מה הייתם מרגישים? מישהו היה מזכיר אתכם. מה הייתם מרגישים? מישהו היה כותב עליכם ספר. ספר היה כותב עליכם, על כל אחד מאיתנו, היה כותב עלינו ספר, ביוגרפיה. ספרם של... טוב, אתה מגיע? מישהו כתב עליי ספר. איזה הפתעה. האמת שלי הייתה את הזכות הגדולה מאוד מאוד. שיעשו לי את זה, הקהילה הקדושה שלנו, קהילת יחדיו, כשהיינו בני, כשהקהילה הגיעה ל-10 שנים, אז הם עשו לי הפתעה גדולה מאוד וחביבה, וחדרו למחשב שלי, הוציאו משם את כל הקבצים של השיחות על פרשת שבוע, והוציאו ספר על, ספר על, על פרשת השבוע, שנקרא פניך אבקש, זה חוויה, פתאום, חוויה זה, פתאום, מורידים איזה לוט, ופתאום אני רואה ספר, ספר שאני כתבתי, אבל לא אני כתבתי, אני לא יודע מי עשה את זה. פתאום אתה רואה שהוציאו לך ספר, כמו ש... זה כמעט כמו שנולד לך ילד, ואתה לא היית מודע לזה. גם את זה היה לנו, אחד הילדים, אשתי לידה שהיא בהיריון, עד בחמצה הריון. אז פתאום יש לך, הריון כזה מקוצר, אתה מקבל ילד בחצי מתנה. אז... אז תארו לעצמכם איך אנחנו מרגישים, מה הייתה התחושה שלנו, אם היו כותבים עלינו ספר. אז בא אדמו"ר הזקן וכותב ספר, ספרם של בינוניים, ספר על הבינוני, שמתמודד, שהוא נמצא בין לבין. והספר הזה מתחיל באיזו אמירה שאני אעזור לך להתמודד, אבל הוא ממשיך, ואנחנו נגיע להמשך הזה, עם אמירה, אתה העיקר, אתה זה שמעורר את הנחת הכי הכי גדולה כלפי הקדוש ברוך הוא, כי אתה זה שיש לך גם יצר טוב וגם יצר רע, ואתה מצליח להתמודד ולנצח. הדבר הזה הוא בעצם עומד בבסיס מגמת הבריאה, מכיוון שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, והתאבע הקדוש ברוך הוא להיות לו דירה בתחתונים. אז הדירה בתחתונים זה רק באיזה עולם שבו יש אפשרות שהעולם הזה ילך באופן עצמאי, כנגד רצון הבורא, ברח, ובכל אופן,
עוד שנייה, אני תכף עונה לתומר, ובכל אופן, האדם מקיים את רצונו בורא יתברך. זה ממש עומד למגמת הבריאה. עכשיו, תומר שאל, האם ניתן ללמוד את ספר התניא בלי פירוש? דבר מאוד מעניין, כי אדמור הזקן כבר התייחס לשאלה הזאת. בהקדמה לספר התניא אנחנו נראה את זה, והוא אומר, אני כותב את כל התשובות לכל השאלות בספר הזה, מצד אחד, אבל מי שלא מבין מה יעשה, ילך להתייעץ עם מי שכן מבין. כלומר, מראש אדמור הזקן, מראש הוא פונה ומזמין אותנו ללמוד את הספר הזה בחברותו. בסדר? מראש הוא אומר את זה. לכן, כמעט כבר מתבקש, ספר כזה מצריך איזשהו תיווך, מצריך איזשהו עזרה. עכשיו, כל הדבר אפשר לעשות ללמוד ללמוד, אם מצליחים, מצוין, אבל תמיד כדאי ללמוד ביחד, תמיד ללמוד בחבורה הוא משמח לבבות הרבה יותר. בסדר? אז אם כך, בעצם הכותרת הכי משמחת של ספר התניא, זה שזה הפעם הראשונה שנכתב ספר שמניח את העובדה שאני לא צדיק, אני לא צדיק, מה אני יכול לעשות? אני לא צדיק, אני לא! ומדבר אליי, וגם לא אומר לי, ובסוף תהיה צדיק. לא! הוא אומר לי, אני יודע שאתה בינוני, אני יודע שאתה נמצא במאבק בין יצר טוב ליצר רע, כל יום, כל היום, כל הזמן. יש ניצחונות וזה, אני ילדה אותך במדרגה הזאת, שהיא תמיד קיימת, אתה לא, כן, זה משחרר אותנו, כאילו מהצורך הזה, לשאוף, להיות צדיקים, שזה לא מה שהאדם, משחרר אותנו, אולי מהתחושה המזויפת, שאדם אומר, אני רוצה להיות צדיק, אבל אני יודע שבמה, אני יודע על מה אני חושב, אני יודע איפה הלב שלי נמצא, אז איך אני יכול להגיד שאני צדיק, וזה מין תחושת מזויפות כזאת עצמית, שהיא ודאי פוגעת, כן, אדמור הזקן, נאור, אתה איתנו, אגב? נאור, טוב, אני אשמח שמישהו ינהל פה את כל החדרי המתנה האלה. אדמיץ זה שאני מרשה, נכון? אם אני אומר אדמיץ זה כאילו אני מכניס אותם? כן, אומרי. כן, כן. כן, אז אני מכניס, סבבה, אין לך. טוב, יופי. אז בסדר, אז זה ה... זה כאילו מישהו כתב עלינו ספר. אנחנו קוראים, הנה, כתבו עלינו ספר, מקום מי שבשם בינוני יכולה. ולא רק שהוא כתב עלינו ספר, אלא הוא גם מספר את המעלה המיוחדת שלנו, וכן על זה הדרך. וכדי לדגום ברשותכם, אנחנו היום, בשבוע הבא נתחיל ללמוד את ספר התניא, נתחיל אותו מהשער ממש, ננסה להבין מה כתוב בשער, אבל כדי לדגום את המעלה המיוחדת, של אותם בינוניים, כן? ולדוגמה, אני אתן פה לדוגמה, בסדר, תראו לעצמכם חברה, כן, אני בדיבור כזה עם איזה חבר חרדי, הוא עובד, הוא עורך דין, והוא אומר, תשמע, אני מרגיש, לא משנה כמה אני אלמד תורה וכמה אני רציני, אני תמיד יהיה סוג בן, כי אני לא לומד תורה, כי אני לא לומד תורה כל היום, כי אני לא אברך. כן, כאילו הוא שייך לחברה הליטאית. אני כאילו לא משנה כמה זה, וכמה אני יודע את כל השס בעל פה וזה, אני כאילו, אני סוגבד כאילו, אני לא אברך. בא אדמור הזקן ואומר, אתה בעל עסק? בעל עסק. הוא תלמיד חכם, אני רוצה לכתוב לך מאמר. איך ייפתח המאמר? מה תהיה הכותרת? להבין מעלתם של בעלי עסקים. אף אחד לא כתב את זה לפניו, תבין. לפני כן דיברו על תורה ותורה ותורה, אתה עובד, תלמד תורה, תלמד תורה. אבל לדבר על המעלה של אדם בתור בעל עסק, מה המעלה בעבודת השם בדבר הזה, עד אליו אף אחד לא כתב. והוא כותב את זה, והוא כותב את זה בתורה מאוד חשובה, שנכתבת למרבה הפלא, דווקא על פרשת נוח, אז חשבתי שזה יהיה מבחינתנו הקדמה טובה מאוד ללימוד, נקרא להבין עניין בעלי עסקים, ללימוד התניא. אז בואו ננסה לעשות רגע אחד, נעשה את זה. אז
בסדר, אתם רואים את זה? כן? אוקיי, אוי אוי. אני אגדיל טיפה לטובת ה... אז הוא אומר ככה. להבין תפילת בעלי עסקים. מים רבים לא יוכלו לחבות את האהבה ונערות לא ישתפו. אם ייתן איש את כל הון ביתו באהבה, בוז יבוזו לו. הנה, מים רבים הם כל טרדות הפרנסה והמחשבות שבענייני העולם הזה. הנה דבר שמטריד בינוני ולא מטריד תלמיד חכם. במה תלמיד חכם תרוד? תרוד בסוגיה, תרוד, לא הבין משהו, לא הבין איזה, איזה תוספות, לא הבין איזה, איזה מהלך ברשי, הראש שלו תפוס בפירוש שהוא כותב כרגע, וזה מעסיק אותו. במה תרוד בינוני? הוא תרוד בפרה שחולה, הוא תרוד ב... במניות שירדו, תרוד ב... זהו תרוד, מה אפשר לעשות, זה היה... התחושה היא במה אני עוסק ובמה הוא עוסק. זו התחושה, כן? שעליי יגידו שיש לי מעלה, שעליי יגידו שאני חשוב, זה מפתיע מאוד. אז הוא אומר כך, הנה מים רבים הם כל תרדות הפרנסה והמחשבות שבענייני העולם הזה. ועם כל זה, אומר אדמו"ר הזקן, לא יוכלו לחבות את האהבה שהיא בחינת האהבה המסותרת, שיש בכל נפש מישראל בטבעה, מבחינת נפש האלוקית, שטבעה לעלות ולהיקדל תמיד למעלה, כשלהב את העולם מאליה, כמו שכתוב לאל מיני רשפר, ישפעה שלהב את יא, שהוא בחינת שלהב את הבאה מלמעלה, שהיא הנפש האלוקית, שקודם התלבשותה בגוף הגשמי, הייתה נלת מסיב השכינה, והייתה מיוחדת בתכלית הייחוד באינסוף ברוך הוא, ולזאת, גם אחר התלבשותה בגוף הגשמי, הייתה נהנית מזיו השכינה, והייתה מיוחדת בתכלית הייחוד באין סוף ברוך הוא. ולא גם אחר התלבשותה, לא יכולו לחבותה מלהיות מבחינת תמיד באהבה ותשוקה נפלאה לעלות ולהיקרב למעלה, ועד רבה, זה הדבר. על ידי התלבשותה במים רבים הנ"ל יכולה להגיע למדרגה יותר גבוהה מקודם שירד לעולם הזה כאשר התבהר. בהתחלה הוא אומר, בסדר גמור, למרות שהיא ירדה כאן לעולם הזה, היא יכולה לא לוותר על הקישור לקדוש ברוך הוא, ואיזה, אבל אחרי זה הוא זורק פצצה, אומר, שנייה אחת, אתה בעל עסק, אתה סטודנט להנדסת מכונות, אתה, זה שלמדת, כל אחד עם העניינים זה, יש לכם איזה מעלה יתרה. אתם יכולים להגיע למדרגה שאי אפשר להגיע אליה, מי שהוא לא בעל עסק. המדרגה הזאת, קודם כל זה כבר מסקרן, זה קודם כל, רגע, מישהו מדבר אליי, מישהו אומר שלי יש איזה מעלה, עד עכשיו אף אחד לא דיבר, עד עכשיו כל אחד אמר לי שהמעלה שלי, זה אם אני יותר ילמד תורה, יותר יפנה זמן לתורה, יותר יקיים מצוות, והעסק, והעבודה, זה משהו כזה, כמה שפחות. פתאום מגיע אדמו"ר הזקן ואומר, תקשיב, יש לך... סליחה, זה מעלה מיוחדת, מישהו מדבר עליי, מישהו כותב עליי ספר, מישהו כותב עליי מאמר, וואו, אתם יודעים מה זה מרגיש לי? לא יודע אם אתם יודעים את זה, אבל יש, הספר הראשון של הרב חיים סבתו, נקרא אמת מארץ תצמח. אתם קראתם אותו, מי שקרא אותו, ספר יפה מאוד. ושם הרב חיים סבתו, לאורך כל הספר, הוא מתאר בעצם את ההוויה הספרדית, בתי הכנסת, האופן שהתפילה נעשית. וכשקראתי את זה, אמרתי, יו, סוף סוף מישהו? מדבר עליי בשפה שלי, מישהו, כאילו מישהו היה בבית הכנסת שלי כשאני הייתי ילד וראה איך דברים מתנהלים ומתאר את זה. עד אז לא קראתי דברים כאלה, אז קראתי, היה רק תיאורים של בית הכנסת של אשכנזים, כן? זה היה ממש, פתאום הרגשתי המון המון הזדהות. אז אדמו"ר הזקן כותב ספר שמעורר המון המון הזדהות אצל כל מי שהוא בעל עסק. בואו נראה. אז בואו נמשיך. רגע, איפה היינו? היינו פה, סליחה, שייר סקרין, הייטק, יפה. אומר אדמו"ר הזקן. והנה, זה דילג לי פה לסוף. בחינת מים רבים, הנ"ל, הנקראים מי נוח,
כמו שכתוב, כאשר נשבעתי מארור מנוח עוד על הארץ, כן נשבעתי מקצוף עלייך וגור בך. כי הנה נוח הוא נייך דרוחה, שהוא בחינת שביטה, כאדם השובט ממלכתו. כמו שכתוב, וישבות ביום השביעי, אני נמצא כאן, ותרגומו בנח ביום שביעה. וכמו שכתוב, נוח נוח בית פעמים, הם נייך דאילי ונייך דתתי. הוא בחינת שבת התאה ושבת הילה, שיהיה לעתיד שנקרא יום שכולו שבת. השן כן שבת התאה, אינו כולו שבת כאשר יתבאר. יפה. אז הוא אומר ככה, כן? נוח, כן? מי נוח, זה נוח, זה מצב, זה מצב, מצב שאתה מצליח להגיע למצב של שביטה, של מנוחה. כן, של מנוחה גם למטה וגם למעלה. גם העולם המעשה שלו שובט, וגם עולם המחשבה שלו שובט. כבר אנחנו מרגישים פה איזה רמז, נכון? כבר מרגישים פה איזה רמז. מה הרמז? הרמז הוא, אתם יודעים מה אומרים על, על איך בחור ישיבה מכניס שבת. כן? איך הוא מכניס שבת? כן. מוציא את העת מהחולצה. זהו. יש חולצה לבנה, כפה לבנה, מה נשאר לו? יש לו עת בכיס, לכבוד שבת קודש, מוציא את העת. תלמיד חכם נקרא שבת, אז הוא כאילו כל השבוע קצת בחינת שבת. אצל מי יותר ניכר את המנוחה? אצל מי אם הוא שובט? זה הרבה יותר ניכר ועושה נחת. אצל מי שכל השבוע, מה הבדל? תלמיד חכם, כל השבוע הוא לומד תורה. אז בשבת הוא ילמד יותר פרשת שבוע ופחות גמרא, יש כאלה גם בשבת הוא נגמר. אבל הבעל עסק, שכמגיע שבת סוגר את כל העסק, הוא עכשיו רק עם השם יתברך. דרך העובדה שהוא בעל עסק, הוא מצליח להתנתק מזה, דרך זה הוא עושה עבודת השם הרבה יותר גדולה, הרבה יותר מעוררת נחת. זה כמובן התמודדות, זה כמובן קשה, הכי קל, זה בשבת הלכת ולדבר על כל העסקים שלך לאורך כל השבוע. אבל אם הבעל עסק מצליח להיות בכזה מקום, שהוא שובט לגמרי, מתנתק לגמרי מכל העשייה שלו, וואו. הוא עושה נייחה למעלה ונייחה למטה. הוא ממשיך. עכשיו הוא עובר לבאר את הסיפור של המבול רגע, כי הנה, לכאורה, אינו מובן עניין המבול. אם היה רק להעביר ולשחט את האנשים החוטאים, למה הוא צריך לבחינת רעש גדול כזה? הלא ברגע אחד יכול היה להעבירם בלא מבול. אך באמת היה המבול בא לתאר את הארץ שנאמר כי מלאה הארץ חמאס. היא מתקלקלה מאוד, והיה נצרך לטהרה. ולזאת בא המבול דווקא שהוא בחינת מים כדי לתאר את התמאים, שהוא דוגמת עמיק ו-40 שעה, שהיא מתארת את התמה, כמו כן היה המבול בא כדי לתאר את הארץ, וכמו שכתוב, וזרקתי עליכם מים טהורים ותארתם, ולזאת נקראים מי נוח, שנעשה מזה נייך דרוחה. כן? אז על הדרך הוא כאילו הסביר לנו איזה מאמר מוסגר, למה דווקא היה צריך מבול, כי המבול, לא רק האדם הוא הבעיה כאן, אלא, לא רק האדם הוא הבעיה כאן, אלא גם הארץ נטמאה, אז היה צריך לתאר את הארץ. אז לתיאור הארץ נעשה נייך, והנה שיעבוד הפרנסה נגרע גם כן מי נוח. המבול, הדבר הכי קרוב למבול, שנייה רגע, אני רק מדיק פה את המזגן, כי חם לי, אני שנייה, אני חוזר לכם. המבול, הדבר שהכי דומה למבול זה משהו שעוטף אותנו מכל הכיוונים, שסובב אותנו ומטריד אותנו, מציף אותנו, כן, המילה היא הצפה. התרגום אונקלוס מתרגם מבול תופנה, משהו שהציף אותנו. אז הדבר שהכי מציף את האדם, באמת, ענייני הפרנסה, שעבוד הפרנסה, ועשה, מה יבנה, מה זה, כל הזה, ויש לו מינוס בבנק, והכסף יגיע, לא יגיע. אז אומר כך, הנה שעבוד הפרנסה נקרא גם כנמי נוח, כמאמר חזל שבחר לו אברהם, אבינו שיעבוד כנגד גיהנום. וכמו שאי אפשר לנשמה לבוא בגן עדן, ליהנות מזיו השכינה, עד שתרד קודם לכן בגיהנום, כמו שאמרו גבי אחר, אלישע בן אבויה, דמותיו דלידנה ולטי בעלמא דעתי, וגם לכל בלר דינו, כמו כן על ידי שיעבוד, יכולים לעלות למעלה, מעלה למדרגה יותר גבוהה. כן? כלומר, אם אדם משעבד את עצמו בצורה הנכונה, יכול להגיע למעלה העליונה. והנה שיעבוד, מה זה שיעבוד? אין הפירוש מה שיש לנו, אתה מלך שנוטל מאיתנו מס. זה לא נקרא שיעבוד, מס הכנסה. כן, אתם יודעים מה זה שיעבוד? שיעבוד זה הטלפון, זה שיעבוד. הפלאפון שמחזיק, זה שיעבוד.
לא מס הכנסה, זה שמישהו כל הזמן מנסה לגנוב אותך, את עצומת לב שלך, וכל רגע זורק לך הודעה, וכל רגע זורק לך פרסומת, ורגע אחד לא תעזוב אותו, משוכבך וקומך, ולתך בדרך, וזה, הכל ככה נשק כמו תפילין, שעשו שיהיה סך הדעת. מה, נסגור? מפריע לך, נסגור? איפה אתם? למה זה מפריע לכם? איפה אתם? שאני נראה את זה נתחם שדוד, הם יוצאים בחצר, אז זה לא נקרא שיעבוד, מס. שיעבוד זה שגונבים לך את הדעת. והנה שיעבוד אלא פירוף מה שיש לנו אתה מלך ונותן מאיתנו מס. שגם בזמן בית המקדש היה עלינו מלך ישראל והמס היה ביותר, כידוע. אלא הכוונה היא שבזמן בית המקדש היה קיים, היה נמשך ברכה והשפעה עצומה, עד שארץ ישראל הייתה ארץ זבת חלב ודבש, שלא על פי הטבע כלל. ולא היה כלל דאגות ותרדת הפרנסה, ואתה יש לכל אחד ואחד יגיעות ותרדת הפרנסה לעסוק בענייני העולם הזה הגשמי. הראש שלך נמצא שם. יצליח, לא יצליח, העסק ילך, לא ילך, יהיה לי הצלחה, לא יהיה לי הצלחה, יהיה לי פה, לא, אדם תרוד בזה. הראש נמצא בנעליים, כן, היה סוחר נעליים, שהתפלל תפילה, היה אצל אדמור הרעיית, נדמה לי, או הרשב, והתפלל. בסוף התפילה הוא בא להגיד שלום הלחם לרבי. אז הרבי אמר לו, תראה, אני ראיתי הרבה דברים בחיים, ראיתי רגליים בתוך נעליים, ראיתי ידיים בתוך נעליים, אבל ראש בתוך נעליים זה עוד לא ראיתי. כל התפילה הוא חשב על הנעליים. אז זה הטרדות הפרנסה. ואתה יש לכל אחד ואחד יגיעות את טרדות הפרנסה לעסוק בענייני העולם הזה, הגשמי. ובחינת מים רבים, שנקראים מי נוח, שבחינת מי חדר רוחה, לפי שעל ידי בחינת מים רבים, מתעלית הנשמה למדרגה יותר גבוהה מקודם התלבשותה, וכמאמר חז"ל, יפה שעה אחת בתשובה, מעשים טובים בעולם הזה, מכל חיי העולם הבא. למה? לפי שהוא בחינת יתרון האור מתוך החושך דווקא. שהוא בחינת התקפיה לסתרא אחא, והתהפכה לחשוכה. איך? הנה הוא אומר עכשיו איך. שכשעוסק כל היום בעניינים גשמיים בתפילת הפרנסה, שנקראים חושך, הוא מתבונן אחר כך בתפילה, איך שאין לך עשב מלמטה שאין לו מזל מלמעלה. כן, הוא, למרות שהוא כל היום עמל ותורח הפרנסה, בסוף הוא מתבונן ואומר, הכל מהשם יתברך, אני באמונה גמורה, אני בשמחה, אני בפשטות, הכל מחזיר את הכל למעלה. הדבר הזה, דווקא בגלל שהוא בעל עסק, מעלת התפילה כאן היא הרבה יותר גבוהה. היא הרבה יותר גבוהה, כן? וכל זה, כפי שבשורש שורשם למעלה הם גבוהים הרבה מבחינת הנשמות, ולזאת על ידי ירידת והתלבשות נפש האלוקית בנפש בהמית דווקא, לעסוק בטרדות ומחשבות הפרנסה בעניינים גשמיים, שמה נקראים מים רבים, יכולה היא לבוא לבחינת אהבת בכל מאודיך, ובלי גבול כנזכר לאל, שמדרגה יותר גבוהה מאותה קודם ירדתה בגוף, שהייתה נהנית רק מזיב השכינה. כן? כשאדם נמצא במצב שהוא בתוך העולם הזה, ועובד, יש לו פרנסה, אבל הוא אומר, אני יודע שהכל בסוף איתו יתברך, והוא נמצא במצב של אמונה, במצב של השגחה וכו'. אז הוא זוכר למדרגה הכי גבוהה. זה יכול לעשות רק מי שנמצא בתוך העולם הזה. מי שאין לו שיג ושיח בעולם הזה, אז אין לו... מי שלא יודע להעריך כסף, לדוגמה, לא הרוויח אף פעם כסף, אז הוא לא יודע להעריך גם את הצדקה שהוא נותן, אבל מי שהרוויח כסף ונותן צדקה, וואו. וואו. אז אני זוכר שבתור ילד, ראיתי בכיתה ח' אז עבדתי עם אבא שלי פעם ראשונה, לאורך כל הקיץ, עבדתי קשה ככה, בגינות, גינון וכל זה, והרווחתי כסף, הרווחתי, היה לי פעם, פעם ראשונה לי כזה סכום גדול. וביום כיפור, הרב של בית הכנסת קנה לי מצווה, חביבות, קנה לי פתיחת היכן, משהו. אז כשהגענו הביתה, אבא שלי אמר לי, טוב, הרב קנה לך, אבל אתה צריך להשתתף במצווה. מה, אתה רוצה מתנות חינם? אז פתאום זה, אמרתי לו, טוב, כמה אני אתן לי, כמה שאתה רוצה. אז אני זוכר שהלכתי לתיק, היה לי שם כאלה סטפות של הרצל, זה היה זה, זה, והוצאתי, והרגשתי שזה כואב, כאילו, אבל סוף סוף נתתי. שרק אדם שלמד לעבוד ולהרוויח כסף ולהבין מהו כסף, יודע גם להעריך, והצדקה שלו היא במעלה הרבה יותר גבוהה. בסדר? זה רק מי שירד לכל העניינים של הפרנסה והתחכך בהם, כשהוא מתפלל ואומר, מישהו זה מין בטלן כזה ושום דבר, הכל מה, זה לא חכמה להגיד הכל מהקדוש ברוך הוא, אבל מי שעובד ועמל, כן? כן, בוא נגיד ככה, אם אתה הולך לרופא בכיר, רופא בכיר, מנתח, מוח, שניתח וכל זה, והוא אומר לך, תקשיב, אני אומר לך, בסוף הכל תפילות,
תתפללו, אתם תתפללו, אני אתפלל, וזאת השם יהיה בהצלחה. וואו, זה נשמע לנו הרבה יותר חזק, מאשר אם נלך לרב, ולהגיד לו, כבוד הרב, זה, הוא קיבל אירוע מוחי, והרב יגיד, נו, נו, הכל תפילות, מה? זה צודק וזה צודק, אבל כשאומר את זה רופא, שכל היום עסוק בלהציל חיים, כשהוא אומר לך, הכל תפילות, אז הוא אומר את זה מתוך העולם הזה, והוא מהפך את העולם הזה לתפילה, זה הרבה יותר חזק. על ידי התקפיה, והתפחה חשוך דווקא כשהוא מבחינת יתרון האור שבא מתוך החושך, לפי ששורשם למעלה גבוה במדרגת נפש האלוקית שנפוח למטה וכו'. וזה מאמר חז"ל, יפה שעה אחת בתשובה ומעשים טובים בעולם הזה, הכוונה מתוך התמודדות בעולם הזה, מכל חיי העולם הבא. ולזאת הם נקראו מים רבים, מי נוח. כלומר, מצד אחד, כאילו מי נוח זה שם כפול, גם למים שעושים נחת, וגם למים שעושים בלגן. מים שעושים בלגן זה כמו המבול, זה תראות הפרנסה, ומים שעושים נחת זה מים שמטהרים. אומר אדמור הזקן, זה אותם מים. אותם מים יכולים אותם מים שמבלגנים אותך, ועוטפים אותך ומציפים אותך, אם תדע איך להתמודד איתם, אם תדע איך להפוך אותם לתפילה, הם יעשו את הנחת הכי גדולה כלפי השם יתברך, וזה רק אתה יכול לעשות את הנחת הזאת. רק בעל העסקים. רק הוא יכול. בסדר? תראו מה אני אגיד לכם, אני כל החיים שכיר, אני מלמד תורה, משתדל ללמוד, ללמד וכל זה. אתם מבינים שלא מרוויחים איזה מיליונים, נכון? אז סבבה, אז, אבל לא יודע, אף פעם לא היה לי ניסיון שעברו לידי איזה 2 מיליון שקל, שיכולתי ככה באיזה חתימה אחת להעביר אותם ולהתגבר שם, ולהגיד לא, זה לא שלי. ובעל עסקים שעוברים כל הזמן לידו, עובר לידו כל מיני סכומים, הוא יכול פה להעלים, ושם לא לדווח על הכל. זה הרבה יותר, העולם הזה הוא מגרש משחקים ענק, של נחת רוח לשם יתברך. ענק! ולכן זה מי נוח. ולזאת נקראו מים רבים, ענה על מי נוח, לפי שנעשה על ידי נייך דרוחה, שנעשה מהם תיבת נוח, שהוא בחינת תיבות התפילה, כמו שכתוב, הוא בוא אתה וכל ביתך אל התיבה, וזהו ויגברו המים, כן, בעצם, העולם הזה גם הוא מקור של תפילה. כל דבר שאתה פוגש, כל תופעה שאנחנו פוגשים, כל איזה מצוקה יכולה להיוולד לתפילה. אז ככל שהתופעות שאנחנו פוגשים יותר רחבות, התפילות שלנו יותר רחבות, יותר גדולות, יותר מקיפות. מי שנמצא בעולם הזה, הוא כל היום בעצם מתפלל. זהו, ויגברו המים מאוד, 15 אמה מלמעלה גברו המים, שהוא בחינת תגבורת נפש הבהמית, על בחינת נפש האלוקית, בעסק הפרנסה, בעניינים הגשמיים, כן? בהתחלה היא מתגברת, ואז כאילו הבינוני מתבאס, אומר, נו, איזה בסה, הייתי רוצה לשבת ללמוד, הייתי רוצה זה, אבל על ידי זה, נעשה אחר כך יתרון האור, כן, וזהו, ותן לך תיבה על פני המים, תיבה זה תיבות התפילה, תיבות התפילה הולכות על פני המים, כלומר, מים, מהמבול, מהפרנסה, מהטרדות, מולידים מאיתנו תפילות הרבה יותר עמוקות, כן, התיבה היא, זה מתגבר, מתגבר, אבל אם אני מצליח לחלץ מעצמי תפילה, אז התפילה היא תפילה מאוד מאוד משמעותית, וזהו, בטעם התיבה, שעל ידי המים דווקא מתעלות, תיבות התפילה ועולות למעלה מעלה. זהו טעות הבעלי עסקים. טועים, מה הם טועים? הם טועים שהם חושבים שהם לא מספיק טובים. שבדעתם שהם יכולים להתפלל כל כך כמו היושבי אוהלים. לא, אני אין לי זמן ואין לי ריכוז להתפלל כמו הוא שזמנו בידו, והוא יכול לעשות הכנה לתפילה, הוא יכול לטבול לפני וכל זה. לא אומר אדמור הזקן. אדרבה, נהפוך הוא. הם יכולים להתפלל יותר. למה? כי בעל עסק, פגשת כל היום דברים שיש בה להתפלל עליהם, פגשת את הפרנסה, את החסרונות, את המצוקות, את הקשיים, את הרווחים גם, תפילה של הודיה. זה כאילו ממש קרקע פוריה שעליה יכולה לנבוט ולצמוח התפילה. אדרבה, כן, זה הטעות של בעלי העסקים, שבדעתם שהם יכולים להתפלל כל כך כמו יושבי אוהלים, כי אדרבה, נהפוך. הם יכולים להתפלל יותר. יתרון האור, ומתוך החושך דווקא. זהו שנקרא, מי נוח, נייך דרוחה, שהוא בחינת השבת, כמו שכתוב, כי בו שבת מכל מלאכתו. כן? כמו שאמרנו, בעצם, השבת, זה דבר, תמיד דבר נפלא לראות אותו, לראות את השבת, השבת אצל בעלי עסקים, היא בעצם יותר מובהקת, יותר בולטת. כן? יש לי איזה חבר שהוא אדם מאוד מאוד עסוק, מאוד מאוד עסוק, מנהל כמה וכמה מוסדות, וכמה וכמה עניינים, באמת, במשך ימות החול אין לו מנוחה, וזה היה פשוט תענוג לראות אותו בשבת. בשבת,
בן אדם הצליח להתנתק באופן מוחלט. מוחלט, כלום, שום דבר, לא, זה, ולימוד תורה, וטיש, ועונג שבת, וכאילו מלך, מלך בשבת. זה החווה נורא נורא חזקה. עוד חזקה לראות את האדם הזה, כמעט אתה לא מזהה את הפנים שלו. אתם יודעים שיש הלכה שאומרת שבשבע ברכות צריך פנים חדשות, חוץ משבת. כי בשבת כל אחד יש לו פנים חדשות, פני שבת נקבלה. אבל יש כאלה שטיפה יותר קשה לזהות בהם את הפנים החדשות. יש כאלה שאתה כמעט לא מזהה אותם מרוב הפנים החדשות. קשה מאוד לזהות אותו, לא טוב, היה נראה אור, זורח על ה... נתק לגמרי, השבת העירה אצלו יותר, מאשר מישהו, כל השבוע הוא לומד תורה, וגם בשבת הוא לומד תורה, המעבר הוא כאילו מעבר לחסיד דק. יש מעלה, הבאתי את הדיבור הזה, חי וראי, בתור דוגמה למה שהדבור הזקן עושה לכל אורך ספר התניה. הוא הופך את הבינוני, שבדרך כלל טועה לחשוב בדעתו, שהוא לא מספיק, הוא לא בסדר, והוא כל הזמן שואף להיות איזה משהו שהוא לא, הוא הופך אותו לגורם מרכזי, שגם אם קשה לו בהתמודדות, אבל הוא זה שמעורר את הכי הרבה נחת כלפי קודש הבריך ושכינת. לכן, מהמקום הזה, אנחנו נראות השם בשבוע הבא, נתחיל ללמוד את ספר התניא קדישא, נתחיל מהשאר, משם נתקדם לאט לאט, לא את כל הפרקים, יש פרקים שאנחנו נעבור עליהם מלמעלה, אנחנו, ספר התניא בנוי שהוא מבאר איזה עיקרון, אחרי זה נותן כל מיני דוגמאות ופירוטים, אז לא על כל הפירוטים אנחנו נתעכב, אבל ודאי על העקרונות המרכזיים של הספר, ילווה אותנו בעזרת השם לכל אורך החורף, עד שנזכה לסיים את ג' הפרקים, 53 פרקים של החלק הראשון שנקרא ליקוטי אמרים, ספרן של בינוני. בשבוע הבא נתחיל ונשאל למה הספר נקרא תניא, מה פשר השם המיוחד הזה, ואיך זה קשור לבחינת איתן שבנפש. כל זה יהיה בעזרת השם בשבוע הבא, אותו מקום, אותה שעה, אותו קישור לכאורה, או שזה יהיה בקישור, או שזה יהיה בערוץ, בעזרת השם, ניפגש בשבוע הבא. שבת שלום וברכה, חיים וריאי. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה, הרב. תודה רבה, הרב. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה.